שלום וברכה, מסכת ראש השנה דף כ"ט, אנחנו מתחילים בדף כ"ח עמוד ב' בשורה האחרונה. אחרי שהגמרא הסיקה שלפי רב המצוות אין צריכות כוונה, מביאה הגמרא דעה שחולקת. אמר לרב זרע לשמעי. רבי זרע אומר לשמה שלו, הפכנו דף, יכוון ותקע לי. כשאתה מתכוון לתקוע בשופר, תתכוון לתקוע בשמי כדי להוציאני ידי חובתי. ומסיקה הגמרא על מה, זאת אומרת שלפי רבי זרע, כסבר משמיע ביי כוונה, שגם מי שתוקע בשופר צריך להתכוון להוציא את השומע. ומקשה על כך הגמרא מיתי וקושיה ממקור תנאי על דברי המורה, שהרי התוספתא אומרת שמי שהיה עובר אחורי בית הכנסת או שהיה ביתו סמוך לבית הכנסת ושמע כל שופר או כל מגילה, אז זה תלוי אם הוא כיוון ליבו יצא ואם לאו לא יצא. ושואלת הגמרא, וכי כיוון ליבו מי הווי, מה זה מועיל אם הוא מכוון ליבו לצאת? איך, דהיינו, הבן אדם השני שהוא זה שתוקע בשופר לא כמכוון הדעת הדידי, הרי הוא לא יודע שהוא נמצא אחורי בית הכנסת והוא לא מכוון להוציא אותו ידי חובה. ובכל זאת התוספת תלתה את היציאה ידי חובה רק בשומע ולא במשמיע, אז אם כך זה סותר את מה שאמרנו בשם רב זרע שהמשמיע צריך כוונה. מתרצת הגמרא, הכה בשליח ציבור עסקינה דדעתי הכולי עלמא. התוספתא מדברת שאותו אדם שתוקע בשופר או קורא את המגילה הוא החזן, שליח הציבור, והוא ממילא מכוון להוציא את כל מי ששומע אותו. וממשיכה הגמרא להקשות על דברי רבי זרע, תשמע בו שמע הוכחה מברייתא, נתכוון שומע ולא נתכוון משמיע, או נתכוון משמיע ולא נתכוון שומע, במקרה כזה לא יצא עד שיתכוון שומע ומשמיע. זאת אומרת שכדי לצאת ידי חובת תקיעת שופר צריך גם השומע וגם המשמיע להתכוון. ומדייק את הגמרא, קטני כתוב פה ביחד את הדברים, משמיע דומיה דשומע, וממילא ניתן להסיק, מה שומע שומע לעצמו, אף משמיע משמיע לעצמו, וקטני לא יצא. זאת אומרת שההגבלה היחידה היא שהתוקע בשופר צריך לכוון שזה תקיעת מצווה, אבל הוא לא צריך לכוון, כמו שאמר רב זעיר על השמה שלו, להתכוון לתקוע עבורו כדי להוציא אותו ידי חובה. מתרצת הגמרא, תנא היא, הדבר תלוי במחלוקת התנאים הבאה, דתניא, שכך שנינו בברייתא, שומע שומע לעצמו ומשמיע משמיע לפי דרכו, והוא לא צריך לכוון להוציא אנשים אחרים, זו דעת תנא קמא. אמר רבי יוסי, במה דברים אמורים שהוא לא צריך לכוון להוציא אנשים אחרים? בשליח ציבור, שאפילו שהוא לא מכוון להוציא את הבן אדם הספציפי, כמו שתרצנו קודם, דעתו של שלוח הציבור להוציא באופן כללי את כל מי ששומע. אבל אם מדובר ביחיד, לא יצא עד שיתכוון שומע ומשמיע. וממילא, הברייתא שאמרה לא יצא עד שיתכוון שומע ומשמיע היא כתנא קמא, ומה שרבי זרע אמר זה כשיטת רבי יוסי. ובהמשך למשנה הקודמת שדיברה על כוונת הלב, אומרת המשנה, על הפסוק, והיה כאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו וגבר עמלק, וכי ידיו של משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? והרי לכאורה אם כך היה הדבר, אז משה לא היה מוריד את הידיים שלו לעולם? אלא לומר לך, כל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתגברים, ואם לאו, היו נופלים. כיוצא בדבר אתה אומר, לגבי נחש הנחושת שעשה משה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. וכי נחש ממית או נחש מחיה? פתח סוגריים, מה זאת אומרת וכי נחש ממית? ברור שנחש ממית. אלא הכוונה, כמו שרבי חנינא בן דוסא אמר, שלא הארוד ממית, אלא החטא ממית. אז זאת אותו רעיון, לא הנחש ממית ולא הנחש מחיה. סגור סוגריים. אלא בזמן שישראל מסתכלים כלפי מעלה ומשעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו מתרפים, ואם לאו, היו נימוקים. וחוזרת המשנה לעניין השמעת קול שופר כדי להוציא ידי חובה, חירש, שוטה וקטן, אין מוציאים את הרבים ידי חובתן, והחירש שעליו מדברת המשנה הוא חירש שהוא כמו שוטה, דהיינו חירש שלא מדבר ולא שומע, אין לו קשר לסביבה שלו, אז הדין שלו הוא כמו דין של שוטה. ומסיים את המשנה, זה הכלל, כל שאינו מחויב בדבר אינו מוציא את הרבים ידי חובתן. ומביאה הגמרא תנו רבנן שנינו בתוספתא, הכל חייבים בתקיעת שופר, ומפרט את התוספתא, כהנים ולוויים וישראלים, גרים ועבדים משוחררים, וטומטום ואנדרוגינוס, מי שחציו עבד וחציו בן חורין. ומסביר רש"י שדווקא עבדים כנעניים ששחררו אותם הם אלה שחייבים בתקיעת שופר, אבל עבדים שלא השתחררו לא חייבים בתקיעת שופר, שהרי הכלל הוא שכל מצווה שאין האישה חייבת בה, אין העבד חייב בה, ואישה לא חייבת בתקיעת שופר בגלל שזו מצוות עשה שהזמן גרמה. ואומרת התוספתא, טומטום, שהוא ספק זכר ספק נקבה, כי איברי הזכרות, איברי הנקבות שלו אינם ניכרים, אז הדין שאינו מוציא לא את מינו ולא את שאינו מינו.
הכוונה, הוא לא מציא ידי חובה לא את מינו, לא טומטום כמוהו, כי יכול להיות שמי שתוקע הוא זכר או נקבה, ולחילופין, מי ששומע הוא נקבה או זכר. והוא גם לא מוציא לא את שאינו מינו, זאת אומרת, הוא לא מוציא ידי חובה, גם זכר גם הוא. אנדרוגינוס לעומת זאת, שזה מי שיש לו גם איברים של זכר וגם איברים של נקבה, הרי הדין שהוא מוציא את מינו, אבל לא את שאינו מינו. שאנדרוגינוס כמוהו שנמצא באותו מעמד כמותו, הוא יכול להוציא ידי חובה, אבל הוא לא יכול להוציא ידי חובה זכר גמור. מי שחציו עבד וחציו בן חורין, שהיו לו שני בעלים ואחד שחרר אותו ואחד לא, אז הדין שהוא אינו מוציא לא את מינו ולא את שאינו מינו. שהרי אם יש עליו חובה לשמוע כל שופר, היא נובעת מזה שהוא חציו בן חורין, אבל כאשר הוא תוקע, יש חציו עבד שעושה את התקיעה. ותקיעה שמבוצעת על ידי הצד העבד לא יכולה להוציא את מישהו בן חורין. ציטוטים עכשיו מהתוספתא והסברים. אמר מר, הכל חייבים בתקיעת שופר, כהנים לוויים וישראלים. שואלת הגמרא, פשיטה. למה אתה מפרט שמי שזה הכל חייבים זה כהנים לוויים וישראלים? הרי אי הני לא מחייבי, מן מחייבי. אם אלה לא חייבים, אז מי כן חייב? עונה הגמרא, כהנים מצטריך עלי. והחידוש הוא לגבי הכהנים. סל כדעת החמינה, היה עולה על דעתך לומר, הועיל וכתיב. לעניין התקיעות בראש השנה, יום תרוע יהיה לכם. אז הייתי אומר שמי חייב בתקיעת השופר בראש השנה, רק מנדלייטי אלא בתקיעת אחד יומה. יום תרוע, מי שיש לו תרוע רק ביום אחד, אז הוא דמיחייב. לעומת זאת, והני כהנים, הועיל ואיתנהו בתקיעות דכל השנה. הרי הם מחויבים בתקיעות כל השנה במקדש, דכתיב, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם. אימא, אז תאמר, אולי הכהנים לא לחייבו שהם לא יהיו חייבים לשמוע את כל השופר בראש השנה. כמה שמלן. לכן באה תנא להשמיע לנו שגם הכהנים חייבים לשמוע שופר בראש השנה. הכהנים היו תוקעים בחצוצרות בימי השמחה, כמו שכתוב, וביום שמחתכם ותקעתם בחצוצרות, כשחצוצות הכסף נועדו לשימוש בעיקר בשעת הקרבת הקורבנות, כמו שנאמר בספרי, וביום שמחתכם ותקעתם בחצוצרות אלו שבתות, ובמועדיכם אלו שלוש רגלים. גם כאשר הוכרזה תענית ציבור, למשל עקב עצירת גשמים או מלחמה, ישראל היו מתכנסים במקדש, ושם התקיימה מצוות התקיעה בחצוצרות בשער המזרח של הר הבית. זמן נוסף שהיו תוקעים מתואר על ידי יוסף בן מתתיהו, שנהגו הכהנים במקדש לתקוע עם כניסת השבת. עדות לתקועות אלו נמצאה בחפירות שנערכו בכותל הדרומי על הר הבית, שם נמצא מגדל הצופה אל העיר, וממנו תקוע כהנים בחצוצרות הקודש. כתובת ברורה מעידה על כך שנמצאה על אבן שנפלה מראש המגדל, שלידה עמד הכהן ותקע, שעל האבן חקוק לבית התקיעה להכריז. עדות נוספת לעניין החצוצרות מופיע בשער טיטוס ברומא, ששם חקוקים ציורים של שבויים יהודיים שנושאים על גבם את חצוצרות התרועה. אלה החצוצרות שהריעו הלוחמים בירושלים כשהם יצאו לקרב על הרומאים, ולפיכך ראו הרומאים חובה להנציח את חצוצרות אלו בשער הניצחון. ומציור זה אנחנו יכולים לדעת כיצד נראו החצוצרות. דוחה הגמרא את התשובה ואומרת, מי דמי? האם אתה משווה בין הדברים? זה לא דומה. התם חצוצרות והחשופר. החיוב שמוטל על הכהנים זה לתקוע בחצוצרות, והחיוב בראש השנה זה לשמוע כל שופר. לכן מביאה הגמרא תשובה אחרת. אלא, איצטריך, צריך להשמיע את הכהנים מסיבה אחרת. סל כדעת החמינה, היה עולה על דעתך לומר, הועיל ותננה. הרי שנינו במשנה בדף חפבב עמוד ב', שווה היובל לראש השנה, לתקיעה ולברכות. דהיינו, שתקיעת השופר שעושים בראש השנה, זה כמו תקיעת השופר שעושים ביום הכיפורים בשנת היובל. ואותו עניין לברכות שהם אומרים בתפילה. הוא מדייק את הגמרא. מן דאיתי במצוות היובל, איתי במצווה ראש השנה. מי שנמצא בחיוב של מצוות היובל, הוא גם זה שנמצא בחיוב של מצוות ראש השנה. ואני כהנים, הועיל ולתנו במצוות היובל. הרי הכהנים לא נמצאים בחיוב מצוות היובל, ולכן הם גם לא היו במצווה של ראש השנה. דתנן, והמקור לכך, ששנינו במשנה בארכין, כהנים ולוויים מוכרים לעולם וגואלים לעולם. רש"י מביא גרסה נוספת בשם רבנו יצחק הלוי, שהגרסה שלו כהנים ולוויים מקדישים לעולם וגואלים לעולם. ואומר רש"י ששתי הגרסאות זה משניות במסכת ארכין, וכך הוא מסביר את שתי הגרסאות. גואלים לעולם הכוונה שנאמר בישראל שמוכר בית בערי חומה, שאם הוא לא יגל את הבית עד שתעבור שנה תמימה, הרי נחלט הבית לקונה, והוא לא יוצא ביובל חזרה לידי המוכר. לעומת זאת, בלוויים גאולת עולם תהיה להם. ובאופן דומה, נאמר בישראל שמוכר שדה אחוזה, שבמספר שני תבואות ימכור לך. דהיינו, הוא לא יכול לגאול את השדה אם היא לא הייתה בידיו של הקונה לפחות שתי שנים. מה שאין כן הדין בלוי שמחר את השדה שלו, שהם גואלים מיד.
ולגבי הגרסה שאמרה שכהנים ולוויים מקדישים לעולם, מסביר רש"י, שבשונה מישראל שהקדיש את שדה אחוזתו ושם כתוב אם לא יגאל את השדה, דהיינו הבעלים לא לוקח את השדה חזרה מההקדש, אז במקרה שמחר הגזבר של ההקדש את השדה לאיש אחר, הרי לא ניתן לגאול את השדה יותר לעולם, וביובל היא תעבור לרשות הכהנים. גם פה שונה הדין אם הבעלים היה לוי שהקדיש את השדה הזאת, שהדין שהם גואלים לעולם. אז אם כך, הייתי חושב, אימא, אז תאמר שבמצווה של תקיעת שופר דראש השנה לא לחייבו, הם לא היו חייבים, כמה שמלן, בא תנא שמשמיע לנו שהם כן חייבים. ציטוט מהמשנה, מי שחצי אוהבת וחצי בן חורין, אינו מוציא לא את מינו ולא את שאינו מינו. ועל כך אמר אבונה, הוא לעצמו מוציא, אמנם הוא לא יכול להוציא אחרים, אבל הוא כן יכול להוציא את עצמו בתקיעת שופר. מקשה על כך אמר לרב נחמן לרב אונה, מה ישנה לאחרים דלו? מדוע הוא לא יכול להוציא אחרים לדבריך? דלו עתי צד עבדות ומפיק צד חירות, שהרי לא יכול לבוא החציו עבד ולהוציא ידי חובה את החציו בן חורין. אז אם כך, לעצמו נמי, גם לעצמו זה אותו דין. לא עתי צד עבדות דידי, מפיק צד חירות דידי, לא יכול לבוא צד העבדות שבו ולהוציא את צד החירות שבו. לכן אלא אמר רב נחמן, והוא חולק על מה שאמר רב הונה, שאף לעצמו אינו מוציא. ואומרת הגמרא, תניא נמי אחי, כך גם שנינו בברייתא, מי שחציו עבד וחציו בן חורין, אף לעצמו אינו מוציא. ובהמשך לכלל שאמרה המשנה בסופה, כל שאינו מחויב בדבר אינו מוציא את הרבים ידי חובתן, שנה על כך, תנא אהבה בריידא רב זירא, את הברייתא הבאה, כל הברכות כולן, אף על פי שיצא, מוציא. חוץ מברכת הלחם וברכת היין, שאם לא יצא מוציא, ואם יצא אינו מוציא. ומסביר רש"י שעניין הוצאת ידי חובה בברכות נתבסס על הכלל שכל ישראל ערבים זה בזה למצוות. ולכן גם אם אדם יצא בעצמו ידי חובת המצווה, הוא ערב בחיוב של חברו לצאת ידי מצווה, ולכן הוא יכול לברך עבורו. מה שאין כן לגבי ברכת הלחם, היין ושאר ברכת הפירות והריחני, דהיינו. ברכה על בשמים שאינם חובה, אלא שאסור ליהנות מן העולם הזה בלא ברכה. ולכן בברכות מאל אלו אין כאן ערבות, שהרי זה לא חובה על האדם, כי אם הוא לא נהנה הוא לא צריך לברך. ואומרת הגמרא, ביי רבה שאל רבה. הפכנו דף, ברכת הלחם של מצה, מה שמברכים המוציא לפני שאוכלים מצה. וגם וברכת היין של קידוש היום, שמברכים בורא פרי הגפן לפני שעושים את הקידוש. מהו, מה יהיה הדין במקרה כזה? האם נאמר כיוון דחובה הוא מפיק? או דילמה ברכה עליו חובה היא? מסביר רש"י, על הברכה של אכילת מצה ומקדש ישראל, על זה רבא לא שואל, כי ודאי זה חובה על האדם, ולכן אדם יכול להוציא את חברו גם אם הוא כבר עשה את הקידוש או אמר את ברכת הלחם של המצה. השאלה היא לגבי ברכת המוציא וברכת היין, שהם לא באות אלא בגלל שהמברך צריך שיתאום. וכמו שאמרנו, אי אפשר ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה. אינמי, או שניתן גם להסביר, שאומנם אולי המברך לא תואם, אבל אי אפשר שהוא לא יביא למישהו ששומע ממנו לטעום. וממילא אותו תואם ודאי צריך ברכה. אז מה יהיה הדין במקרה כזה? האם אנחנו אומרים שבגלל שאכילת מצה היא חובה על האדם, וכן קידוש היום היא חובה עליו, אבל זה חובה שאי אפשר לנתק אותה מההנאה. ואת ההנאה אי אפשר בלא ברכה. אז אם כך, נמצאת המצווה תלויה בברכת ההנאה, ועל צד זה אולי נאמר שהמברך יכול להוציא את השומע גם בברכות מעין אלו, או דילמה, או אולי נאמר שהעיקרון של ברכת ההנאה לא ניתן להוציא בידי חובה ממילא, או אולי נאמר שברכת ההנאה היא לא נחשבת חובה כמו המצווה, שהרי בכל ההניות היא נוהגת. מתרצת הגמרא תשמא, בו שמה הוכחה ממה דאמר רב אשי, כי אבינן בי רב פאפי, כשהתארחנו אצל רב פאפי, הווה מקדש לנו, היה עושה עבורנו את הקידוש, והיה מוציא אותנו ידי חובה בברכת היין של קידוש היום. וחייה ואתי אריסי מדברה, וכאשר האריסים שלו היו באים מהשדה, גם להם אבי מקדש להו. וממשיכה הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, לא יפרוס אדם פרוסה לאורחים, אלא אם כן אוכל עמהם. והכוונה שמי שברך את המוציא הוא זה שגם היה פורס את הלחם ומחלק לאחרים. אז כמו שאמרה הברייתא בסוף העמוד הקודם, הרי ברכת המוציא היא לא חובה לאנשים, שהרי אם לא יאכלו הם לא יברכו, ולכן שלא יברך אדם להוציא את האחרים אם הוא לא אוכל איתם, אבל פורסו לבניו ולבני ביתו, כי שם הסיבה כדי לחנכן במצוות. לעומת זאת, ובהלל ובמגילה, דהיינו בקריאת ההלל במועדים ובקריאת המגילה בפורים, הדינו שאף על פי שיצא מוציא. בשעה טובה הדרן הלך פרק שלישי ראו בדין. ונתחיל את פרק רביעי. אומרת המשנה,
יום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת. במקדש היו תוקעים, אבל לא במדינה. כאשר רש"י מפרש, מה זה לא במדינה? לא בעיר ירושלים ולא בגבולין. מי שחרב בית המקדש, התקין רבן יוחנן בן זכאי, שיהיו תוקעים בכל מקום שיש בו בית דין. אמר רבי אלעזר, לא התקין רבן יוחנן בן זכאי את הדבר הזה, אלא ביבנה בלבד. אמרו לו שהוא התקין את זה אחד יבנה ואחד כל מקום שיש בו בית דין. ועוד זאת הייתה ירושלים יתרה על יבנה, שכל עיר שהיא רואה ושומעת וקרובה ויכולה לבוא לירושלים היו תוקעים. לעומת זאת וביבנה לא היו תוקעים אלא בבית דין בלבד. אומר רש"י שהמשנה נוקטת יבנה כי שם הייתה סנהדרין גדולה בימיו של רבן יוחנן בן זכאי, אבל זה בעצם שייך לכל מקום שגלתה הסנהדרין, כל זמן שאנחנו מדברים על סנהדרין גדולה ולא בית דין של 23. מהמשפט ועוד זאת הייתה בירושלים יתרה על יבנה, הגמרא תאמר שכאשר ירושלים הייתה בבניינה היא גם הייתה יתרה בתקיעת השבת על יבנה, שכל עיר שרואה את ירושלים ויכולה לשמוע את תקיעת השבת שמתבצעת בירושלים וגם יכולה לבוא, דהיינו ללכת מהעיר לירושלים בשבת, הרי היא נחשבת חלק מירושלים וגם בה תוקעים בשופר לקראת שבת. ואומרת הגמרא, מנענה מילה, מה המקור לכך שראש השנה שחל להיות בשבת לא תוקעים בשופר אם זה לא בית המקדש? אמר רבי לוי בר לחמא, אמר רבי חמא בר חנינא, כי מצד אחד כתוב אחד אומר, נקרא בפנים, דבר אל בני ישראל לאמור, בחודש השביעי באחד לחודש יהיה לכם שבתון, זיכרון תרועה, מקרא קודש. והביטוי בפסוק הוא זיכרון תרועה. ומצד שני, וכתוב אחד אומר, נקרא בפנים, ובחודש השביעי באחד לחודש מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. אז האם מדובר על יום תרועה או האם מדובר על זיכרון תרועה? על כך התירוץ, לא קשיא, כאן מדובר ביום טוב שחל להיות בשבת, שאז זה זיכרון תרועה, כאן ביום טוב שחל להיות בחול, שאז זה יום תרועה. מקשה על כך אמר רבא, אם היא דאורייתא היא, אם המקור לכך זה מפסוקים, אז במקדש איכי תקעינן. כי לעניין דאורייתא אין הבדל בין המקדש לבין מחוץ למקדש. ועוד, ואומר רבך שלא קוראים את המילים הלאו, תיבות אלו מחוקות, אלא צריך לקרוא את זה באופן הבא. ועוד, מלאכה היא דאית צריך קרא למיעוטי? האם תקיעת שופר זה מלאכה שהפסוק צריך למעט ולאסור אותה? בראש השנה שחל בשבת, דתנא דבי שמואל, שכך שנינו בבית המדרש של שמואל, כל מלאכת עבודה לא תעשו, ואמרה הברייתא, יצתה תקיעת שופר ורדיעת הפת שהיא חוכמה ואינה מלאכה. אז אם כך, תקיעה בשופר בשבת לא אסורה מדאורייתא. לכן מביאה הגמרא תשובה אחרת, אלא אמר רבא מדאורייתא מישרא שערי. לכן מותר לתקוע בשופר בשבת. ורבנן הוא דגזור בי, וכל האיסור זה רק מדרבנן, כדרבא, דאמר רבא, הכל חייבים בתקיעת שופר, ואין הכל בקיעים בתקיעת שופר. ולכן, גזרה השם היתלנו בידו, וילך אצל הבקי ללמוד, ויעברנו 400 ברשות הרבים, והיינו תם הדלולה, והיינו תם הדמגילה. ואותו טעם קיים גם לגבי איסור נטילת לולב בשבת וקריאת מגילה בשבת במקום שאינו בית המקדש. ושואל תוספות, מדוע לא נקט התנא שהאיסור או איסור הוצאה מרשות היחיד לרשות הרבים? והוא מביא את פירוש רש"י ממסכת סוכה שמסביר שהסיבה שנקטו דווקא את עניין העברה ולא את עניין ההוצאה, כי יכול להיות מצב שבו בן אדם יגביע על מנת להצניע, וזה דבר המותר כי הוא רק באותה הרשות, אבל אז הוא ימלך ויוציא אותו מרשות היחיד לרשות הרבים. במקרה כזה הוא יהיה פטור. אבל שואל על כך תוספות וקשיא, שהרי לגבי העברת דלת אמות גם הוא לא חייב, אלא אם כן הוא הגביע את זה מראש על מנת להעביר דלת אמות. לכן מסביר תוספות שנראה שיש פה הבדל מהותי, שמרשות היחיד לרשות הרבים יש בדבר היכר, יש כל מיני גדרות, פתחים, ולכן חכמים לא חששו לגזור על הוצאה. לעומת זאת, ברשות הרבים, לפעמים אדם לא שם לב ומעביר 400, ולכן דווקא העברה ברשות הרבים זה הטעם שאסרו חכמים לתקוע בשופר, ליטול לולב ולקרוא מגילה בשבת. ציטוט מהמשנה, משחרב בית המקדש התקין רבן יוחנן בן זכאי וכו'. ומביא הגמרא ברייתא, תנו רבנן, פעם אחת חל ראש השנה להיות בשבת, והיו כל ההרים מתכנסים. דהיינו, כל הערים שהיו סביבות יבנה, היו מתכנסים ליבנה כדי לשמוע את התקיעה משלוחי בית הדין, לפי שהיו רגילים לעשות כן גם בירושלים. לפני החורבן, אמר להם רבן יוחנן בן זכאי לבני בטרה, שהם היו גדולי הדור שהיו איתו באותו זמן, נתקע בשופר. אמרו לו בני בטרה, רגע, בוא נדון קודם. האם יש לגזור אף במקום בית דין את החשש שמה יתלנו? בידו וילך אצל הבקי ללמוד ויעברנו דל לנמוד ברשות הרבים, או שנאמר שבמקום בית דין אין לגזור את זה. והשאלה הייתה, האם יתקעו עכשיו ביבנה שיש פה בית דין? כי יכול להיות שזה יגרום בעתיד למכשול שיתקעו גם במקום שאין בית דין ואז יבואו לטלטל.
אמר להם רבי יוחנן בן זכאי לבני בטרה, קודם כל נתקע ואחר כך נדון. לאחר שתקעו, אז אמרו לבני בטרה, נו, אז עכשיו נדון. אמר להם, כבר נשמעה קרן ביבנה ואין משיבים לאחר מעשה. כי אם נדון עכשיו האם כן או לא, אז הדבר הוא גנאי שאנחנו נוציא לה, אז טועים על עצמנו. ציטוט מהמשנה, אמר רבי אלעזר, לא התקין רבן יוחנן בן זכאי אלא ביבנה בלבד. אמרו לו, אחד יבנה ואחד כל מקום שיש בו בדין. שואלת הגמרא על הלשון, אמרו לו, היינו תנא קמא. ולמה הגמרא מביאה את זה כדעה שלישית? עונה הגמרא, איכא בנייהו, יש הבדל בין הדעה של תנא קמא לבין הדעה השלישית של אמרו לו, בית דינא דאקראי. כאשר יש מציאות של בית דין שנמצא בדרך מקרה, וזה לא המקום הקבוע שלו, שלפי שיטת תנא קמא אנחנו תוקעים בשופר במקום כזה, לעומת זאת לפי הדעה השלישית של אמרו לו, תוקעים דווקא ביבנה ובמקום שדומה לזה, שזה כל מקום שיש בו בית דין קבוע, אבל לא יתקעו במקום שיש בית דין דאקראי. עד לכאן דף חפתת, למעוניינים בהרחבה, הזכרנו את נחש הנחושת. מקור הסמל של חיל הרפואה הוא נחש הנחושת שהציב משה לעם ישראל בן דודה במדבר. אחרי שבני ישראל מואסים בן דודים במדבר, השם מעניש אותם על ידי נחשים ששלח להקישם, זעקתו של העם הגיע אל השם, וציוון משה להציב נחש נחושת על נס, על מקום גבוה, וכל המביט בו מבריא. עלי הזית מסמלים את השלום, ניתן למצוא את הסמל גם כשמאחוריו רקע אדום, המסמל את חילות הרפואה בכל העולם. נחש הנחושת מופיע גם על סיכת המחלקה לבריאות הנפש בצהל. זאת סיכה אותה עונד כל מטפל במחלקת בריאות הנפש, בין אם הוא פסיכולוג קליני, עובד סוציאלי או פסיכיאטר. היא מורכבת מחרב שמייצגת את הקצונה, נחש המייצג את הרפואה, ומאות היוונית פסאי, המהווה קיצור מקובל למונח נפש בעולם הפסיכולוגיה. וכך נוצר באופן ויזואלי המונח קצין בריאות נפש.